תפסתי אותך סתיו. עכשיו את צריכה לתפוס אותי. בואי ננוח קצת. נמשיך לשחק אחרי ארוחת הבוקר. אבל אני רוצה להמשיך. עוד שני תורות. בבקשה, סתיווי. בבקשה, תגידי כן. כן! כן, יש! את אמרת כן. אז קדימה, משחקות. כן, לא כן. זאת אומרת, מצאתי כן של ציפור. מה זה כן של ציפור? אז ככה. כן של ציפור הוא... מעניין מאוד. מעניין מאוד. ציפור ענקית ועצומה, עיניים גדולות, שיער צבעוני, ללא מקור וללא כנפיים. מעניין... בוקר טוב, טל קקל. היערן הכי מוצלח ביער. זאת רולי, החברה בכל הצבעים שלי. זאת לא ציפור. אני ממש מצטער. פשוט תקפתי אחרי כמה ציפורים נודדות, וחשבתי שמצאתי ציפור נדירה. רגע, גם זה תפקיד של יערן? לא, לא. זה התפקיד של הצפר. ספר? יופי! אני צריכה תספורת. לא ספר, הוא אמר צפר. בסדר גמור, אז שיעשה לי ציפורת. לא, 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 לא. צפר עוקב אחרי נדידת הציפורים, ודואג שיהיו מקומות מתאימים בשבילן. אדוני הטל, אתה גם מספר את הציפורים? רולי, ציפורים לא זקוקות לתספורת. אין להן שיער, יש להן נוצות. רגע, אז טוב שהגעת. כי רולי ואני בדיוק מצאנו כן. לא! כן! לא! כן! לא! כן, כן, מצאנו כן! כן של ציפורים עם שלוש ביצים! וואו! זאת תגלית נהדרת! שתדעו שביער יש המון קינים. סתיו, אני רוצה שתחפפי לי דחוף. לחפוף את השיער? למה? כי יש פה המון קינים. לא, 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 רולי, לא קינים שמגרדות בראש. קיני ציפורים. מזל. רגע, אם יש ביער כל כך הרבה קינים, למה זאת תגלית כל כך חשובה? בדרך כלל הציפורים בונות את הקן מענפים וזרדים גבוה בצמרות העצים, כדי שאף בעל חיים לא יוכל להתקרב לביצים ולפגוע בהן. אבל אתן מצאתם את הקן הזה על הקרקע. הוא כנראה נפל מהעץ. איזה מין חיה זאת ביצה? רולי, הביצה היא לא בעל חיים, אבל מה שיש בתוך הביצה, זה כבר סיפור אחר לגמרי. בתוך הביצה מסתתר לו גוזל מתוק של ציפור, וברגע שהוא יהיה מספיק גדול, הוא יפקע מהביצה. יש! בוא נעזור לו ונשבור כבר את הביצה שיוכל לצאת החוצה. לא, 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 רולי! אסור לשבור את הביצה לפני הזמן. הגוזל הוא כמו תינוק. הוא צריך לגדול ולהתפתח, ורק כשהוא יהיה מוכן, בעזרת המקור שלו, הוא ישבור את הקליפה מבפנים ויצא החוצה לעולם. נכון. ותכף ומיד הוא יעוף בשמיים? זה ייקח קצת זמן. הוא עדיין גוזל צעיר. בהתחלה, ההורים של הגוזלים צריכים לחפש מזון בשבילם ולהכין אותן ממש ממקור למקור. בואו נראה אם יש כאן איזו אמא או אבא שמחפשים את הגוזלים שלהם. בוא נראה. אוי לא! מה קרה? יש שם ציפור! ציפור פצועה! קדימה, מהר! שלום ירון. ירון הוא הצפר של קקל. הוא לא יודע לספר בכלל. שלום טל, שלום בנות. שלום. ירון. מה קרה לציפור הזאת? זו צוצלת שמקננת כאן ביער והיא נפגעה בכנף. צוות הצפרים שלנו מצא אותה בדיוק בזמן, אבל אני דואג שלא יהיה מי שיתגור על הביצים בקן שלה. איך אתם עוזרים לה? אנחנו נטפל בכנף שלה, אבל בזמן הקרוב היא לא תוכל לעוף ולחפש גרגירים וחרקים. תולעים וחרקים? פיך! טוב מאוד שלא תחפש תולעים וחרקים. גרגירים וחרקים הם חלק מאוד מאוד חשוב באוכל של הצוצלת. כשהגוזלים שלה יבקעו מהביצים, היא תצטרך לאסוף גרגירים וחרקים ולהאכיל אותם כדי שיגדלו. ירון הצפר, שתדע שאם ציפור תזמין אותי לארוחת ערב, אני בנימוס אגיד שלא. ממש ממש לא. מה זה ציפור נודדת? הצוצלת הזאת לא נודדת. הצוצלת נשארת כל השנה בארץ. אבל ציפורים נודדות, כשמתחיל להיות קר בישראל, עפות לאפריקה. ואז באביב, כשמתחמם, הן חוזרות לקנן אצלנו. כשהן מקננות, הן מטילות ביצים, דוגרות עליהן, מגדלות את דור הגוזלים הבא. לכן, אנחנו בקק"ל צריכים לדאוג שביערות יהיה להם הרבה אוכל,
מים כדי לשתות ולהתרחץ, ויש לנו אפילו וטרינרית, רופאה של חיות, שיכולה לטפל בציפורים פצועות. רגע, אז הצוצלת הזאת הולכת עכשיו לראות רופאה? היא בהחלט זקוקה לטיפול. אנחנו ניקח אותה למרפאה שלנו לחיות בר. אולי יש לכם איזה קופסה כדי להניח אותה? אירון, אין בעיה. אני יכולה לצייר קופסה. סתיו, באמת, באמת תודה לך, אבל אני לא צריך ציור, אני צריך קופסה של ממש כדי לקחת את הצוצלת. אם תאמין במה שסתיו מציירת, הוא יהפוך בקלות לאמיתי. אני אצייר מלבן, אוסיף לו כמה חורים קטנים, אצבע בצבע צהוב, וזהו. בבקשה, הקופסה מוכנה. זה הזמן למערבולת הקסמים. סתם, בכל הצבעים. בבקשה, ירון הצפר, קופסה במיוחד בשבילך. וואו, כזה עוד לא ראיתי. אז בואו נרפד את הקופסה במגבת עדינה. יש לי. הנה. יש פה חורים שהציפור תוכל לנשום, וניקח אותה מיד למרפאה לחיות בר. היא תרגיש ממש נפלא, אני מבטיח. מצוין, שהיא תרגיש טוב. תודה רבה, ירון. תודה לכם, להתראות. בהצלחה! תודה. רולי, מה זה? בשבילך. בשבילי? כן, כן, בשבילך. את אומרת תמיד שבא לך להיות גדולה. אבל איך אני אגדל? כמו גוזל בביצה. את רק צריכה מישהי שתתגור ותחמם אותך. מישהי שתתגור עליי? מי? אני. מה? רולי, מה את עושה? רולי! רולי, די, את כבדה מדי! רולי, אני בת אדם, אני לא ציפור. רולי! שלא תגידי להביא לי, תלעי לי, אוכל רכי! רולי!